ערב טוב לכם, הערב וערב וערב בחירות 2019 מספקות דרמות בלא הפסקה, ובתפריט היום יושב ראש העבודה אבי גבאי מפרק את השותפות עם התנועה בשידור חי לעיני המצלמות, לעיני המשתאות של ציפי לבני באופן הכי משפיל שיש. ציפי, אני מאחל לך הצלחה בבחירות, בכל מפלגה שלא תהי. אנחנו נמשיך להילחם. לבני המופתעת הגיבה רק אחרי שעתיים. יש כאן עוד 100 יום בחירות במדינת ישראל, בחירות גורליות לעתיד, בחירות שיקבעו מה יהיה דרכה של מדינת ישראל, לא הולכת להתעסק בבוץ הזה, נקודה. הפרקליטות ושירות הביטחון הכללי הם ספגים היום מכה קשה, בית המשפט פוסל הודעה של קטין בחברות בארגון טרור יהודי ובצצת כנסייה, ובעלה של איישה אבו רבי שנהרגה לפני יותר מחודשיים מהשלכת אבנים עדיין מחפש את האחרים למעשה. מאיפה שקיבלתי לא יכול להיות יגיע פלסטינאים שם, או חיילים או מתנחלים. אלימות הספורט מגיעה גם לליגת העל בכדורסל נשים, לאחר שאוהדי בני יהודה השמיעו קריאות גזעניות כלפי השחקנית הזרה של מכבי רמת חן. נדבר עם השחקנית אלכס הרדן. 2019 נפתחת בסערה, ואיתה התינוקות הראשונים של השנה. נהיה בבית החולים הלל יפה, שם נולדו שתי בנות מקסימות דקות אחרי חצות. והאזרחית גם הביאה ככל נראה את הפוסט הוויראלי של השנה. עיריית תל אביב עוקצת את עיריית ירושלים, עירה, משל לא הלכה לחגוג ברחובות. נפגיש בין ירושלים לבין תל אביב, העירה והכרה. וגם הערב אחרי מהדורת החדשות, הופעת בכורה של הצ'ייסרית החדשה בשעשועון המרדף. היא תהיה כאן ותספר על החוויה. ערב ערב, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם בישיבת סיעה פומבית לעיני המצלמות באופן משפיל ומבזה. אבי גבאי מפרק הבוקר את המחנה הציוני ומראה לציפי לבני את הדלת. אבל חיבורים מוצלחים מצריכים חברות, עמידה בסיכומים ונאמנות לדרך. לצערי הרב, זה לא קורה בשותפות הזאת, ולכן אני בוחר שוב פעם בציבור. ציפי, אני מאחל לך הצלחה בבחירות, בכל מפלגה שלא תהי. אנחנו נמשיך להילחם ולהיות מחויבים לשינוי שעם ישראל רוצה. בחלק הסגור של הישיבה אומר גבאי לחברי מפלגתו כי הוא אכל חרא מלבני, כך אמר. התגובה של ציפי לבני לא איחרה לבוא, והיא הייתה ארסית לא פחות. אני אף פעם לא הסתכלתי לו בצלחת, אני לא יודעת מה הוא אכל. אני יודעת שאני קיימתי את מחויבותיי, הלכתי לכל מקום והבהרתי מה הדרך המשותפת שאני מאמינה בה. הצלחת הזו לא מריחה טוב. איתנו ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי, פרשנו הבכיר מוטי גלעד, שלום. ערב טוב. מרדכי, מה דעתך על האופן ה... די משפיל ש... ג'נטלמני. לא מכובד. אתה יודע מה? מגעיל. השאלה אם שלמים על זה מנדטים, על המגעיל הזה, או שלהפך, גבר גבר, אתה יודע. יושבת מנהיגה... שותפה שלך, אתה אוהב אותה, לא אוהב אותה, אתה מחליט להיפרד ממנה, שלח אותה הביתה. ראית איך שלח כחלון את אדון גלנט? עמדו שניהם, נפרדו, חיבקו, כולם יודעים על מערכת היחסים האחורה ביניהם לפני ולפנים. לא זובור. לא זובור כזה מכוער ומגעיל. עכשיו בוא נחזור רגע לגופו של הסיפור. שים לב להערה קטנה של אבי גבאי. הוא דיבר על שריונים שהוא לא ייתן יותר. כלומר, לא יהיו שריונים. כלומר, מה שהרג את חברי העבודה, שראו בעיניים קלות את המקומות נתפסים. נכון. היה הסכם, תסלח לי, מטופש על פניו. ציפי לבני משריינת 6 מקומות, או 5 בשתי עשיריות, ואבי גבאי משריין לעצמו 4 מקומות בשתי עשיריות. עכשיו, תזכור... ולחקים לא נשאר. רגע, תזכור שיש מקום משוריין למשכל העבודה, לנציג המושבים, למיעוטים, לנשים, כלומר אין מקום, אין טעם בכלל להתחיל את הפריימריז. אני דיברתי לפני כמה ימים עם שניים או שלושה מחברי... מתוסכלים. והם אמרו לי, מוטי, יהיה פה מרד. יהיה פה מרד, אנחנו לא פריירים, אנחנו לא נשקיע מכספנו, מזמננו, כשהכל חסום בעצם. אז יכול להיות שבאמת עניין השריונים והמרד עמד בחלק מהרקע הזה, אבל היה שם תסכול וכעס גדול. עוד הערה אחת, עוד הערה אחת. אומר מי שאומר לי, מוטי, תזכור, אנחנו בעבודה על פי הסקרים האלה, 10 מנדטים, 9-8, בדרך כלל, בליכוד מקבלים מעבר לסקרים, ובעבודה מקבלים פחות מהסקרים. כה אמרה ציפי לבני בנאום התגובה שלה, הנה. יצאתי
עצב. קודם כל, אם היה מה שאני שמעתי כל התקופה הזאת, אני, אני ואני. קראתי לחיבורים בעד מהפך וקיבלתי תדרוכים נגד. למרות זאת קיימתי את חלקי בשותפות. אני מודה שהתלבטתי, אבל ראיתי את עצמי מחויבת. סירבתי לפניות שהיו אליי. לפרק את המחנה הציוני כולל בקשות. קודם כל מעניין מי הח"כים שבאו אליי עם הבקשות האלה. אנחנו כבר יודעים על, על כמה קבוצות שהסתובבו את העבודה. זהו, זה נגמר. אתה יודע למה? מה שעשה עכשיו כאן אבי גבאי, הוא לקח את האקדח ואמר לכל חברי הסיעה, האקדח הזה כוון וירה בציפי לבני. אבל הוא כוון לאיתן כבל וליוסי יונה ולכל אותם חברי כנסת שהתארגנו, דובי. בשבוע שעבר פרסמנו כאן, בכאן חדשות, שיש 8 חברי כנסת שביקשו להתפצל פיצול ראשון ואחר כך שני למרץ, ובתחילת השבוע זאב קם פרסם גם הוא על עוד התארגנות כזאת שפנתה גם לבני גנץ. עכשיו אומר אבי גבאי, אני המנהיג. לא אני המנהיג, חברים, אני מג'נון. אני מסוגל לאבד את זה, וכשאני מאבד את זה, אני זורק את ציפי לבני, שהייתה ממלאת מקום ראש ממשלה ושרת חוץ, והיא מאוד מעורכת בחוץ, והיא שרת משפטים, אוקיי, אולי אתה צודק, אני זורק מהחלום. אולי צודק, השאלה אם חכם, ועוד מעט נראה את תמונת הסקרים. אין לו ברירה. כשאתה ב8 מנדטים בסימן ירידה, וזה, וכשמנתחים את הסקרים אנחנו רואים את זה, זה 8 כלפי מטה. אין לך ברירה אלא לעשות מהלך דרמטי. אבל איך זה יעזור מכיוון שאולי ציפי לבני בכל זאת מביאה איתה מנדט, 2.5. דובי, עכשיו אנחנו מדברים על אבי גבאי, אנחנו פותחים איתו את מהדורות החדשות בכל ערוצי הטלוויזיה והרדיו. הוא קיים פתאום. בדיוק, הוא ויטלי. אנחנו עכשיו מדברים בו, התוצאה תהיה עלייה בסקרים למספר דו-ספרתי. האם זה יחזיק מעמד? פה זה כבר עניין שלו. פה זה כבר האחריות שלו. אני רוצה לצרף ברשותכם לשיחה שלנו את חברת הכנסת מפלגת עבודה, יושבת ראש הוועדה לביקורת המדינה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. שלום לך. שלום דובי. האם לא הייתה דרך אחת או 10 דרכים טובות יותר לעשות את המהלך הזה? תראה, קודם בואו נדבר לגופו של מהלך. אין שום ספק ואין מחלוקת שזה מהלך יוצא דופן, אפילו דרמטי. וגם יש בו אלמנט מנהיגותי. אני חושבת שלאבי גבאי במידה רבה לא הייתה ברירה אלא לעשות את המהלך הזה. תראה, העובדות מדברות בעד עצמן. בוודאי שהייתה לו ברירה בצורה, באופן המהלך, ואני כן רוצה להחזיר אותך לאופן. כן, כן, אני לא אתחמק מהשאלה הזאת, אבל חשוב לי בכל זאת לדבר על המהות. בסופו של יום, אי אפשר להתעלם מהעובדות שמדברות בעד עצמן. החיבור הזה, בפאזה הזאת, לא הביא את התוצאה המיוחלת, ולא רק שלא חיזק אותנו, אלא החליש אותנו במידה רבה. ולכן המסקנה הזאת היא מסקנה שהיא די מתבקשת, ואני אומרת את זה בצער, ויש עוד דבר. ואם תגלי בסקרים של מחר, שירדתם מ8 מנדטים ל6 מנדטים, מכיוון שציפי לבני כן לוקחת איתה 2 מנדטים לפחות. תראה, קודם כל, לעולם אתה לא יכול לדעת, כשאתה עושה מהלך בפוליטיקה, מה היה קורה, לא היית עושה את המהלך השני. אני רק אומר, עוד בהמשך לדברים שאמרתי קודם, שציפי לבני, שהיא אדם ראוי, התקשתה באמת לקבל את המנהיגות של אבי גבאי. ומאוד מאוד קשה להנהיג מפלגה, שגם ככה היא לא פשוטה להנהגה, אני אומרת את זה מניסיון, כשבאופן יומיומי מערערים על עצם הרשות שלך, על עצם המנהיגות שלך. ומכמוך באמת מכירה את הנושא הזה במפלגת עבודה. בואו נדבר על האופן, כי האופן היה מגעיל ביותר, אפשר לקרוא לו כך. אני חולקת עליכם. כן, פוליטיקה זה עולם אכזרי מאוד, גם כוחני במידה רבה. שלי, כתבת לענייני מפלגות באחד הסשלים הקודמים כאן בשידור הציבורי, האם זכורה לך אי פעם עריפת ראש כזאת? לי לא. ולמה היה צריך בזה? למה היה בזה צורך? לא הבנו. למה היה צריך לעשות לזובור פומבי? אני שומעת שיש לכם המון מה להגיד, אז דברו במקומי. שאלתם אותי שאלה, אני אענה לכם. קודם כל, פוליטיקה זה עולם אכזרי, בוודאי ערב בחירות. וגם ציפי לבני לא ממש טירונית בתחום הזה, ויודעת לעשות את המהלכים שלה. אין ספק שכשעושים מהלך כזה ומשלמים עליו מחיר, זה מהלך שיש לו גם יתרונות וגם חסרונות, אז אתה רוצה שיהיה לו אימפקט. וזה האימפקט. אני לא הייתי שותפה. אבל מה זה משחקי הכס? אנחנו פה באיזה ריאליטי טלוויזיה? היה יכול להזמין אותה, להגיד לה, גברתי, לא עוד. צפרט, ולמסור את ההודעה. למה הוא היה צריך לעשות את זה? אז אני אגיד לכם מה היה בסיעה. הוא נשאל את השאלה הזאת.
על ידי כמה וכמה ח"כים, והוא אמר, אני מצטטת, שלא ילמדו אותי עכשיו נימוסים והליכות. היא עמדה פה לפני המצלמות בישיבת סיעה הכי תמימה בעולם, ואימה עליי בשידור חי שאם אני לא אמנה אותה לראש אופוזיציה היא תפרוש, אז שאף אחד לא יחנך אותי עכשיו איך להתנהג. ובמידה רבה הוא השיב, נוהגים איתי בכוח, אני עושה אקט כוחני בחזרה. סוגרים חשבון, זה לא נעים. אני לא חושבת, אני חושבת שזה היה מחושב. אני לא הייתי שותפה לסטנדינג של זה, כן, הוא התייעץ איתי כמה ימים לפני כן על המהלך עצמו, ואני לא הייתי חד משמעית. אני הצגתי לו את היתרונות ואת החסרונות, והוא לא החליט בפגישה הזאת, וגם הבוקר הופתעתי כמו כולם, ואני נותנת לו גיבוי ומתייצבת מאחוריו. סקרי הבוקר, איך יראו מבחינת מפלגת העבודה? תראו, אני מקווה, אני לא יכולה להעריך, אני לא נביאה, אנחנו בעולם מאוד כאוטי. תקווה? אנחנו נעלה לדור ספרתי? ברור שאני מקווה שזה יתרום למפלגת העבודה ויחזק אותה. אנחנו במערכה, המפלגה הזאת היא חשובה לי מאוד מאוד מאוד. צלחנו משברים אגב, אפילו יותר גדולים מהמשבר העכשווי שאנחנו נמצאים בו. Okay. ואני מזכירה לכם שערב העזיבה של אהוד ברק את מפלגת העבודה לממשלת נתניהו והקמת עצמאות, אנחנו היינו באופן יומיומי בין 0 ל-4 מנדטים בסקרים, ובכל זאת יש לנו איזושהי מסורת ואיזושהי אידיאולוגיה שמאפשרת לנו השתקמות, והיעד שלנו עכשיו... Okay. זה לעשות את זה, ולעשות את זה ביחד. אז מי ששומע ראשון את הסקרים של מחר הבוקר, שיסמס לאחרים. תודה רבה, חברת הכנסת יחימוביץ. תודה רבה, ערב טוב. אוקיי, מה האופציות? כי בני גנץ, אני שומע אותך אומר מהבוקר, לא ילך עם ציפי לבני, כי היא מצטערת כשמאל בידי. זה כבר דבר שאנחנו מדברים עליו כבר כמה ימים. גנץ גבאי. גנץ גבאי זה דבר שלפחות כמה חברים במפלגת העבודה מדברים עליו כעל אופציה הולכת ומתקרבת. למה? אולי משום העובדה שבאמת יש הערכה הדדית, השניים מדברים. כל המערכת כולה מדברת אחד עם השני כל הזמן, גם גנץ וגבאי מדברים ביניהם כל הזמן. הבעיה העיקרית היא שבני גנץ ואנשיו נרתעים מהחיבור עם מפלגת העבודה כמותג, יש להם בעיה עם זה, יודעים שכרגע כשמתקרבים... לא, זה לא רק מותג מהבוידם, תראה מה קורה שם, זה באמת עריפות ראשים הדדיות כל הזמן, מגיע יושב ראש, מיד מתגנים אותו. נכון, אבל בני גנץ ראש מעל כולם. ועם ציפי לבני יש בעיה שהיא שמאל מדי, אז זו שאלה גדולה. מוטי, אני יודע שהיית עצור נשימה לדעת מה יעשה בנימין נתניהו אם וכאשר יוגש כתב אישום נגדו, או יודיעו על הגשת כתב אישום, אז אתמול נפטרת התעלומה, נתניהו מבהיר, לא התפטר, הנה. לא, אני לא מתכוון להתפטר, ויש לכך שלוש סיבות. סיבה ראשונה, אני מאמין שלא יצא מזה כלום. אמרתי לכם את זה כל הזמן, לא שיניתי את עמדתי. שנית, ישראל היא מדינת חוק, ולפי החוק, ראש הממשלה לא צריך להתפטר בתהליך של שימוע. שלישית, השימוע הרי לא מסתיים עד שלא שומעים את הצד שלי. טוב, זה בנימין נתניהו של חכה, זה בנימין נתניהו של היום. בואו נחזור לבנימין נתניהו של 2008, כשהוא חושב על אותן סוגיות. בוא נראה אותו. כשהוא פותח באש לעבר עוד מעט ילד. קודמו. כן. טוב, זה היה ברור. נתניהו לא הולך לשום מקום. טוב לו איפשהו. והוא לא מתרגש מדברי פרשנות של אנשים כמוך. שים לב למונח הליך של שימוע. לא הכרעת היועץ המשפטי האם להעמיד אותו לדין או לא לדין בכפוף לשימוע, אלא מין הליך של שימוע שמעמעם את החומרה של המעשים. אין שום מצב שבו ראש הממשלה, ברגע שיוחלט על הגשת כתב אישום שלו, לא יתפטר מתפקידו. נכון יש שעל... מצב כזה. נכון... השרה מירי רגב דיברה הבוקר בפירוט אצל קרן ליברמן, והסבירה איך נתניהו הולך לבית המשפט המחוזי בתל אביב ל3-4 שעות כל בוקר, ואז הוא הולך ללשכתו. נכון, נכון, יבקש מהשופט להפסיק את ההליך, כי שגריר נורווגיה מרגיש את כתב האמנה, או מגיע אליו לפגישה תקופה. כתב האמנה זה משקל הנשיא, אני מבקש להתקן אותך. אבל מגיע נשיא נורווגיה, שזה לכשעצמו תהליך לא קטן. אין מצב כזה, לא יהיה מצב כזה. אני אומר לך, הדין הבוחר קבע בגץ, ואני מצטט בגץ, אינו בא במקום דין המשפט. לא יהיה... דין המשפט זה בסוף תהליך שיפוטי, לא בתחילת תהליך שיפוטי. אבל הוא מדבר כרגע על דין הבוחר. לא מעניין אותו המשפט. פחות או יותר אומר, הבוחרים רוצים בי, הם יחליטו, זאת המנטרה, ועל כך הוא מנגן שוב ושוב. אתה יודע מה? ממש מדקלם את הסיפור הזה. לא ילך, לא היינו בסרט כזה, ולא נהיה בסרט כזה. אוקיי, ונתניהו אתמול ניסה ליישב באמת את הדברים שאמר ב-2008, כנגד אולמרט שהמליץ לו... באופן מאולץ, לא משכנע, מה לעשות. אבל יש לנו חדשות טובות בפוליטיקה היום. נכון.
נכון, מר קרקובסקי? בהחלט, חגיגות. בואו נצפה בהן, הנה. חדשות הטובות. יש לנו? ציוד הקליק? הנה. כן, הסברים. זה לא היה עוד. זה עוד דבר שלא היה בכנסת. היום באמת שורה של תקדימים. חגיגות החתונה. אפשר לראות את זה קצת בוויס. כן, זה נורא נחמד. אני חושב אפילו, בוא נצטרף. מה, חתונה? אז למי שלא התעדכן, יהודה גליק. יהודה גליק מתחתן. קלתו היא הדס גיסין, שיושבת ראש ארגון אמיצים. ומהו ארגון אמיצים? זה ארגון של יתומים. הורי יתומים, משפחות שעברו יתמות. בוא נזכיר, יהודה גליק שאיבד את אשתו בנסיבות טרגיות לפני שנה. נכון, והדס גיסים הגיע לכנסת על מנת לקדם הצעת חוק שיהודה גליק קידם אותה, ובמהלך היכרותם אפס התאהבו, ובתום שנת האבל שלו על רעייתו, שבנסיבות קשות מתה, והוא התאלמן, וזה היה לו חוויה מאוד מאוד לא פשוטה ולא קלה. הם הכירו, הפכו לזוג, והיום הוא מודיע מעל בימת הכנסת שהוא מתחתן, ואלה הם חגיגות הטרום נישואין של חבר הכנסת יהודה גליק. זה, אני לא יודע כמה זה, כמה קולות זה שווה בפריימריז, אבל זה בוודאי שווה כל ססון אחד וכל שמחה אחת שאנחנו צריכים. משום שאף אחד לא בטוח שיהודה גליק ייבחר. בסדר, אבל בחירת לב כבר יש לו. תודה רבה. תודה. ההפסקה קצרה ואחרי המכה לפרקליטות ולשב"כ, אחרי שבית המשפט החליט לפסול תודותיו של קטין וחברות בארגון טרור יהודי, ובצטט כנסיית הדור מציון בירושלים. וגם, הגזענות בישראל מגיעה למגרשי הכדורסל בליגת העל לנשים, לאחר שקריאות גזעניות הופנו לעבר כדורסלנית זרה של מכבי רמת חן במשחק מול בני יהודה. נהיה עם אותה שחקנית. הפסקה מיד חוזרת. רב במרדף, אחרי תהליך ארוך, מגיע המפגש הראשון והמסקרן שלכם עם הצ'ייסרית החדשה שלנו. מילה שלי, היא הולכת לתת בראש. המרדף, הערב, מיד אחרי החדשות. אני בעצמי נכה צה"ל עם מכשירי שמיעה בשתי האוזניים, ומאוד חשוב לי לקדם את נושא העסקת עובדים עם מוגבלויות כאן בישראל. רשות ההשקעות ליוו אותי לאורך כל התהליך, החל מגיוס והשמה של העובדים, תשלום מענקים על בסיס חודשי. הבירוקרטיה פשוטה ביותר, והמענקים עוברים אליך על החשבון בנק. משרד הכלכלה מתמרץ מעסיקים לקלוט עובדים עם מוגבלויות באמצעות מענקים לתקופה של 36 חודשים. מחויבות לחברה היא הרווח של כולם. אם גם המשפחה שלכם עלתה מארצות ערב או מאיראן, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלכם. באמצעות יישומון חדש תוכלו לצלם את העדות שלכם ושל בני המשפחה שלכם ולצרף אותה למאגר התיעוד הלאומי. לפרטים חפשו ברשת, רואים את הקולות. יחד נשמר מורשת של 2000 שנה ביוזמת המשרד לשוויון חברתי. היינו שפוטים שלה. West by the popcorn. טיול אחרי צבא, מחר אחרי חדשות הערב, העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יונה, תשמעי נשמעי. אני ג'דתי. אם תתראיות תאהב על אישי, בעשר החיית לנתן. מי זה? זה לא נתן. יהודי, אה? מה אגב יש לך? מה, אני לא מספיקה אבל מישהו יודע? אבל אני אוהב את מונה. אני אוהב מונה. מונה, שני בעשר. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ערב ערב חזרנו יממה לאחר שעצורי פרשת הטרור היהודי החדשה, החשאית, הובאו להארכת מעצר, בשבק סופגים מכה בתיק אחר. מדובר בבית המשפט המחוזי בלוד, שהוא פוסל הבוקר את ההודעות של צעיר שנאשם
נער בעצם שנשם בהצלטת כנסיית הדור מציון בירושלים, רועי שרון, כדורן הצבאי, שלום. שלום דור. זה סיפור שבין היתר נחשף בתוכנית עובדה, גם חיים לוינסון פרסם אותו. תרגיל חקירה די מטורלל, אם אפשר לקרוא לו ככה, של השבק. מרחיק לכת. אפשר לקרוא לו מטורלל, אפשר לקרוא לו מבריק. בואו רק נשים את הדברים בפרספקטיבה הנכונה. התרגיל הזה בחלקו בוצע גם על א', שנאשם בתיק של דומה, ושם גם התנהל משפט זוטה, כמו שהסתיים היום, ושם בית המשפט אישר את החלק מההודעות הוא פסל, אבל בזכות התרגיל הזה הופלל גם אמירם בן אוליאל, הנאשם המרכזי בתיק של דומה, וזה עבר את האישורים של בית משפט, למרות שהתרגיל הזה הוא באמת לוקח את החוק לגבול שלו. בוא נזכיר. ובנקודה הזאת של היום הוא גם עבר את הגבול, החוקרים המדובבים, כך קבעה השופטת, חצו בכמה צעדים את הגבול המותר. השבק מקים בית כלא פיקטיבי באקו, לשם הוא מביא את הנחקר, הנער שהיה אז בן. אז הוא היה קטין, 16-17, וסביבו יש חבורת, הוא חושב שמדובר בעבריינים כבדים מאוד, חבורה של רוצחים ואנסים. ושם קוראים כל מיני דברים. שלמעשה מדובר ביחידת מדובבים מקצועית של המשטרה, שמונחית על ידי החטיבה היהודית בשבק. כשהמטרה היא להפחיד את הנחקר, כדי לחלץ ממנו הודעה, כי מדובר בנחקרים ששותקים בחדר החקירות. ואז הוא חושב שמדובר בעבריינים שייתכן וגם יפגעו בו פיזית או מינית? מה שקבע היום בית משפט המחוזי, בניגוד לתיק הקודם של כלא אקו, שכן הוכשר על ידי בית המשפט, שכאן האיומים שננקטו נגד הנחקר היו איומים מפורשים, לא איומים מרומזים כמו שלכאורה מותר להם והוכשר על ידי החוק. הפרקליטות חשבה שזה תקין, השבק חשב שזה תקין, המשטרה חשבה שזה תקין. ההגנה, הטענה, היו כאן איומים מפורשים, ולכן ההודעות האלה לא קשרות, ובית המשפט קיבל את הטענה של ההגנה, ופסל את ההודעה של צדיק בהצטת כנסיית הדור מציון בירושלים בפברואר 15. ההצטה הזאת, יש עוד שני נאשמים, שהם כן נאשמים בתיק הזה של דור מציון. בוגרי אקו. בוגרי אקו, אחד בוגר אקו דיבר, וגם הפליל לצדיק שהיום נמחקו לו ההודעות. ככה שלא בטוח שצדיק הולך עכשיו הביתה. וגם יכול להיות ערעור לעליון בסיפור הזה. יכול להיות ערעור לעליון, אבל בהחלט, כמו שאמרת, מכה לשבק, התרגיל הזה לא עבר את בית המשפט. בית המשפט קבע, היו איומים מפורשים נגד צדיק. רועי שרון, תודה רבה. וכעת נאמר שלום למנחם לנדאו, לשעבר ראש אגף בשבק. שלום מנחם. שלום וברכה, ערב טוב. מנחם, יכול להיות שהשבק קצת הגזים עם הבימוי של הסצנה הזאת עם הקטין? תראה, אני לא יודע פרטים מלבד מה שראיתי בתוכנית עובדה. אבל ברור לי דבר אחד, שבחקירות יש כל כך הרבה מגבלות, שבסופו של דבר העיקרון הוא שבתחבולות תעשה מלחמה. זאת אומרת, עושים תרגילים, אין מה לעשות, עושים תרגילים. לדעתי, כן. אני אומר לדעתי, עד כמה שאני מבין או יכול להעריך, אני לא חושב שהם חרגו, אני חושב שאם מותר לי להגיד, השופט טעה. אבל אם אין גבול לכל תעלול, כמו שאומרים, האם המטרה מקדשת את כל האמצעים? למשל, שבירת רוחו, הטלת אימה על נער בן 15, הם אימו עליו שם שיבצעו בו מעשה מיני. ברור שיש גבולות ואף אחד לא מענה ואף אחד לא איך אני אומר, לוחץ יותר מדי. זה הכל פונקציה של צורת חקירה. אבל כן, כדאי שידעו שחקירה זה דבר לא נעים, בהחלט לא נעים. אתה יושב בחדר, מתמודד עם חוקר, חוקרים מתחלפים, אתה מאבד תחושת זמן. אבל מנחם, כאן עשו דבר אחר. רגע, כאן הקימו בית כלא שלם, ותפרו לו מין סיפור. בסדר, אני יודע. והיה גם, כמו שאמרנו, איום באונס, הילד חשב שעוד מעט הולכים שם לבצע את זממה. יכול להיות שפה ושם אולי קצת הגזימו, אבל בסופו של דבר זה תרגיל יצירתי מאין כמוהו. אוקיי. אחרת, אם לא תרגילים, ואי אפשר יותר אמצעים יותר קשים, אז אנחנו מוצאים את עצמנו בתשאול שיועיל נקב עודו להודות, לא מודה, תודה רבה, לך הביתה. זה לא עובד ככה. עכשיו, שיהיה ברור לכולם, השבק לא קם בבוקר
ומתנפל על בן אדם. יש לו מודיעין, ובדרך כלל מודיעין טוב שהוא מוצלב, ואז מזמינים את הבן אדם לחקירה. היות ויש, כמו שאמרתי, מגבלות כאלו או אחרות, אז גם עושים תרגילים. בוא לא נשכח, לא מדובר בצדיקים. לא מדובר בצדיקים, okay. בסך הכל מדובר בעבריינים. דרך אגב, זה שהשופט פסל את ההודעה, זה לא אומר שהיא, זה לא אומר שהיא לא נכונה. כי בסופו של דבר, יכול להיות שהיא בהחלט נכונה, רק אולי זה לא מצא חן בעיני השופט, הצורה. מנחם לנדאו, אל שעבר ראש אגף בשירות הביטחון הכללי, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה. תודה. חודשיים וחצי לאחר שאלמונים יידו אבנים לעבר רכבה של איישה הרבי בכביש 60 והביאו למותה, בעלה יעקוב נותר לבד לטפל בשמונה ילדים, והוא תוהה מתי תפסו מידי האבנים האלה. שלום ליעקוב רבי. שלום, שלום אחי. אתה יכול לחזור איתנו חודשיים וחצי אחורה לנסיעה שבה איישה נהרגה מפגיעת האבן? כן. זה בפני חודשיים וחצי בערך, זה ב-12 לחודש. אני הייתי אצל הבת שלי באזור חברון, והייתה אשתי מטפלת בשיניים שלה, אצל הבת שלי, אצל הבת שלה כאילו. עכשיו יום שישי נסעתי, הייתי עובד באזור במרכז, אזור פתח תקווה. חזרתי מעבודה, הגעתי הביתה, נסעתי לחברון להחזיר את אשתי הביתה. יצאתי מחברון בסביבות 9 פחות או יותר. עם בת שלי בגיל 8.5 שנים, נסענו עד שהגענו למפני צומת תפוח, זה מקום למתנחלים, קוראים לו רחלים. שם ב-10.5 כמעט קיבלתי אבן גדול בזכוכית הקדמי של הרכב שלי, אבל זה לא רק אבן הראשון, זה קיבלתי 3 אבנים ברכב, 2 בזכוכית, 1 בצד ימין מאחורה באוטו גם. באותו הדקה הזאת שקיבלתי את האבן, היה לי כמו ביצוץ בתוך האוטו, כאילו, האבן זה גדול, זה בסביבות 30 סמטים האורך שלו, יעני במשקל מעל 2 קילומטר, כאילו גרם, 2.5, 3 קילו גרם בערך. נכנס, דפק את אשתי בצד הימין של הראש, וכמעט המוח יצא מהראש, ואדם היה יוצא למסכנה מהאף, מהאוזניים, נפלה עליי. באותו הדקה של הביצוץ, רעש, עבק, זכוכיות ברכב, הבת שלי מתחילה להשתולל ומתחילה לצעוק, אמא, אמא, מי עשה ככה? האוטו התחיל לשחק, שמאלה, ימינה, מה לעשות? לברוח, לעמוד, מה לעשות? היה לי, השניות האלה הכי קשה היה לי בחיים שלי. תגיד, ואתה היית משוכנע כבר מההתחלה שמדובר היה בטרור יהודי, ביהודים שעשו את זה, ולא בפלסטינים שהתבלבלו וחשבו שזה מכונית של יהודים. למה בעצם חשבת כך? עכשיו, המקום שם, איפה שקרה לי משהו קרה, שם בצד ימין, המתנחלים, הבתים של המתנחלים לא רחוק ממני בסופות 100-150 מטר. יעני בשום אופן, אין שום ערבי או פלסטינאים כאלו שיכול לעמוד במקום שמה. אי אפשר. יעני, אף אחד לא יכול להגיע לי שמה. מישהו מתקרב זה הולך. הבנת אותי? אם היה בצד שמאלה, אני אומר לך כן. אבל בצד ימינה, באיפה שקיבלתי, לא יכול להיות יגיע פלסטינאים שמה. או חיילים, או מתנחלים. מה היית אומר למי שעשה את זה אם היית פוגש אותו? מה היית אומר לו לאיישה כדי שיבין מה אתה הפסדת באירוע הזה? דבר ראשון, אני לא רוצה לראות אותו בכלל, ולא רוצה להכיר אנשים כאלה. אנשים מתעסקים בטרור, אני לא אוהב אותם, ואני לא רוצה לראות אותם. תספר לנו על אישה. ואני לא רוצה להכיר אותם. אישה, אני התחתנו איתה בגיל 15. ואני ב-20 ומשהו, 21 הייתי. לקחת אותה מבית ספר. אחרי 19 שנה מסכינה, למדה, לקחה בגרות, ואחר כך נכניסה לאוניברסיטה. גמרה כלכלה, יש לה רישיון נהיגה, טיבלה ב-8 ילדים, 6 בנות ו-2 בנים, כמעט כולם למדו חוץ מהשתיים הקטנים, כולם גמרו אוניברסיטה, כולם למדו לימודים גדולים, רופא, לא רופא, הנדסייה. יעקוב. כולם למדו הבנות שלי. אתה מתגעגע אליה? כן. בטח.
היא בכל דקה התמונה שלה אצלי. עכשיו אני מסתכל על המצלמה, ואני רואה את אשתי במצלמה, לא רואה את המצלמה. מה אתה אומר? שאני בבית, כל דבר מזכיר לי אותה. התפסו את הרוצחים? דבר ראשון, הגיעו, לא הגיעו, כבר בשבילי זה דבר אחרון אני מסתכל עליו, אבל משהו חשוב בשבילי, כאילו ידפסו אותם, כאילו שהיא תהיה אשתי אחרונה בטרור הזה. הלוואי. לא יהודי ולא פלסטינאים. הלוואי. משהו חשוב שזה אשתי תהיה אחרונה, זה משהו חשוב. יעקוב הרבי, הרבי בעלה של אישה, תודה רבה לך. שוקרן, תודה. גם לך תודה. סיפור אחר. יהודי בלגיה יוצאים למלחמה נגד החוק שאוסר שחיטה כשרה. הוא נכנס היום לתוקפו בבלגיה. לא חמלה על בעלי חיים יש כאן, אלא אנטישמיות, אומרים יהודי בלגיה. ואיתנו הרב אריה גולדברג מבריסל, סמנכ"ל מרכז רבני אירופה. שלום לך. שלום וברכה. מהיום בעצם זו מציאות חדשה לגבי יהודי בלגיה, אבל אתה חרד לגבי שאר מדינות אירופה. תכף נדבר עליהן. מה קורה מהיום בבלגיה בעצם? אכן. קודם כל היום מבלגיה, מראשון בינואר 2019, שזה היום, יותר נכון מתמול בלילה ב-12 בלילה, החוק שעבר בפרלמנט הבלגי נכנס לתוקפו, ומהיום ועלה לא ניתן לשחוט יותר שחיטה יהודית בבלגיה. בתי המטבחיים היהודיים הכשרים נסגרים החל מהיום? אין יותר שחיטה כשרה בבלגיה? בתי המטבחיים הם לא שייכים דווקא ליהודים, הם שייכים גם לאנשי עסקים אחרים, שהעבדות השחיטה היו שוחטים שם באופן סדיר, בשר בקר. ברגע שהחוק נכנס לתוקפו, שאי אפשר יותר לשחוט את השחיטה לפי ההלכה היהודית, בסורה מדור לדור כבר למעלה מ-40 שנה, אז לא ניתן יותר לשחוט. הם כבר הודיעו את זה בשבוע שעבר, שהחוק נכנס לתוקפו, ותחפשו לכם מקומות אחרים לשחוט. תכף נדבר על מה אתם עושים בפועל, אבל בואו נדבר על העיקרון. את הבלגים, ככה הם מסבירים, מדאיג צער בעלי חיים, עקרונות הומניים כלפי חיות, והם מבקשים שכל שחיטה על אדמת בלגיה תהיה כשקודם אתה מהמם את בעל החיים, מונע ממנו את היסורים של השחיטה, ורק אז שוחט אותו. וזה מנוגד לחלוטין לדיני כשרות. נכון. ההלכה אומרת שיש בדיוק את הסימנים המדויקים, איך צריכים לשחוט בהמה, הסכין צריך להיות מאוד מאוד חד, הוא עובר כל הזמן בדיקות, מלטשים אותו, כדי שלבהמה יהיה הכי פחות צער. כבר טובי המומחים במשך השנים, וטרינרים, בדקו את הדברים ומצאו, כולם הוכיחו שההלכה היהודית המסורה לנו מדור ודור, שכולנו אוכלים בשחיטה הזאת, היא ההלכה שהיא הכי הכי פחות גורמת לצער בעלי חיים. אתה תסלח לי שאני אתגר אותך, אבל נשמע לי הגיוני שאם אתה קודם מהמם את בעל החיים במכת חשמל או משהו אחר, רק אז בוצע אותו, אם אפשר לקרוא לזה כך. אתה מקל על יסוריו, הוא כבר לא נמצא בהכרה כדי להתייסר את יסורי השחיטה. זה לא כך, משום שטובי הווטרינרים בדקו את זה במשך דורות. יש רופא מאוד ידוע, ווטרינר מאוד ידוע בבאזל, דוקטור לוינגר, שהוציא גם ספר על זה, גם משהו כתוב, גם היום מופיע בשפות שונות, שמוכיח מעל כל ספק באופן מדעי. שדווקא השחיטה הקשרה היא הכי פחות גורמת לצער בעלי חיים. תגיד, מה תעשו בפועל? כולם הופכים לצמחונים החל מהיום בבלגיה? אז ככה, קודם כל, כמובן שכרגע עד שאנחנו נמצא פתרון, יצטרכו להביא בשר קפוא מחוץ לבלגיה. ממדינות אחרות שכן אפשר לשחוט בהם, כמובן שזה קודם כל ייקר מאוד את המחיר, כי זה נתבשר... צרפת למשל? צרפת למשל, או מפולין. אבל החשש שלך, בעיקר בגלל שבבריסל יושבים מוסדות האיחוד האירופי, שהעניין הזה יהיה ויראלי, מדבק. ברור. החשש שלי שברגע שבלגיה, שמדינה נחשבת, אוסרת בחוק את השחיטה היהודית, וזה בעצם מתנה העיקרית שלנו, זה פגיעה בחופש הדת. מדינות אחרות שכבר ניסו בעבר לעשות את זה, כולנו זוכרים גם מה היה בפולין, שברוך השם אחרי הרבה הרבה השקעה ומאמצים, גם דיפלומטיים, גם מדיניים, וגם משפטיים, אנחנו לקחנו אז עורך דין, שפעל רבות בעניין הזה, ומשל פולין הבינה גם שהיא מפסידה כסף בעניין. אני חייב לשאול, למה הטענה שיש בזה מין האנטישמיות? האומנם הם כל המחוקקים שם דבוקים באנטישמיות, ואף אחד לא באמת מעניין אותו מבעלי החיים. תראה, קודם כל, לפני למעלה משבועות, קרוב לפני למעלה משלושה שבועות, פרסמו, לא אנחנו, המוסדות של האיחוד האירופאי פרסם את הנתונים, הבאתי את זה גם כאן,
אנטישמיות גרועה כן, אבל למה דווקא בחקיקה הזאת אתם רואים אנטישמיות? החקיקה הזאת היא לא רק בברית, היא לא רק בשחיטה, אם מחר תהיה בברית מילה. אנחנו זוכרים מה היה לפני 3-4 שנים בגרמניה. ראינו את זה במקומות אחרים. היום זה שחיטה בבלגיה, מחר זה שחיטה בגרמניה, מחרתיים זה ברית מילה בצרפת. אין ספק שזה פגיע בחופש. בכמה קופץ המחיר של קילו בשר מיובא מצרפת לעומת שחיטה? עכשיו שהייתי בדרך, דיברתי עם אחד הרבנים שהוא היה אחראי על ארגון שחיטה, על ועדת שחיטה גדולה מאוד, והוא אמר לי שזה יכול לעלות בערך בשליש. 30%. כן, אם זה, אנחנו מדברים על מובלה, מיסים וכולי. תבואו כולם לארץ ישראל, פה יש גם שחיטה כשרה וזה עולה בשקל. הרבה תודה לך, הרב ארי גולדברג, תודה רבה. תודה. מכאן לתקרית הגזענית שהביאה לפיצוץ משחק כדורסל בליגת העל לנשים בין בני יהודה לרמת חן, 47 שניות לפני שריקת הסיום. זה התחיל בקריאות גזעניות לכדורסלנית רמת חן, אלכס הרדן. הנה. כן, אין ספק באשר לפשר הנהמות. מוקדם יותר שוחחנו עם אלכס הרדן, כדורסלנית רמת חן. הנה. Thank you for having me. Hi. Can you recall the events of yesterday? I'm actually learning more and more pieces today than I learned yesterday. We were just in the middle of the game, into the fourth quarter, and I got fouled, went to the free throw line, and the crowd started to boo, chant, make noises. I shot my first free throw, and then the second time I got ready to shoot my second free throw, they were like, the refs were like, wait, there's being racist things being said right now, we need to wait. Then they split us up and put us to our benches, and then they ended up calling the game when a fan came onto the court, and then I found out later that they were booing racist chants at me. So initially I didn't understand that's what the problem was. Is this the first time that you encounter racist boos or reactions of the crowd in the Israeli basketball field? It's my first time in my career of having someone boo racist things at me as far as what's going on the court, but I think he just got a little bit too much into the game. It was at the end of the game, frustration got the best of him and he got mad. Can you share your emotions a little bit about facing for the first time racism in basketball? I think just in general, racism is a hard thing to deal with emotionally. Because I wasn't aware of it, it didn't really sink into me. But I think that there's a line that you shouldn't just cross because we're in the realm of sports and that we're people as well and it should just stay as it is. You can boo me, you cannot want me to score, you cannot want me to play well so your team wins, but when you cross a line of things I can't control, then it's a problem. And then racism led to violence, where it usually does lead to violence, and you had this fan running into the to the field. Correct. I think when anything when emotions are high, dangerous things can happen. So I'm just glad that none of our team, none of their team was hurt and that we came out with the W and that's all that mattered. Does it make you think or rethink your engagement with this country or not at all? No, this is actually my third year being here, so this one incident doesn't put a stain on what Israel has been to me as far as welcoming, inviting, and very easy and welcoming as far as what as much English as they speak with us and how helpful they are. So this one incident doesn't hurt what I view about Israel. You expect an apology from Bnei Yehuda or from the Bnei Yehuda fans? No, I didn't even think about deserving or needing an apology for it. I just hope that they learn their lesson and that it doesn't continue from here on out. Alex Harden from Illinois originally, thank you so much for joining us and thank you for staying with us. Thank you, Alex. Thank you for having me. Bye. נהדרת. בזמן שמיליונים ברחבי העולם חגגו אמש עם זיקוקים ואולי כוס שמפניה, היה מי שבילה את ליל השנה החדשה על אפידורל. בבית החולים אלי לפה בחדרה שתי הולדות הראשונות של 2019,
חנה ססון וסחר דרובי. שלום גבירותיי. היי, שלום. ומזל טוב. אני מבין שלשתיכן יש תינוקות בנות, טריות מ-2019. מי נולדה מתי? הבת שלי נולדה לפי הפלאפון שלי היא נולדה בול ב-12:00. וואו. ורשמו אותה, כן, שתי דקות אחרי 12. כדי שידעו מתי היא נולדה, נכון? זה או לפני או אחרי. ואצלך חנה, מתי הלידה הייתה? אצלי ב-12:34. 12:34, אז אתם פלוס מינוס בתחילת 2019. חצות. חצות וחצי. מה שלומכן? איך הבנות? ברוך השם, הכל היה תקין, הלידה הייתה יחסית קלה, מהירה, אני בלידה שנייה, בסדר, כן, בסדר גמור. את לידה שנייה ואצלך חנה זו לידה ראשונה, נכון? שחיכיתם לה הרבה זמן. ראשונה, כן, כן. לידה ראשונה, ובסוף זה היה בקיסרי, אבל הכל בסדר. איך את מרגישה? קיסרי זה לא פשוט. אני מרגישה כאילו דרסה אותי מסעית. אוי, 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 אוי. מסכנה שלקחי שני אופטלגין זה... אם לא אמרתם. אני מרגיש יותר טוב. מה, היה מין התרגשות כזאת, אם זה יהיה 2018, 2019? ביקשתם מהרופאים לחכות קצת? אני לא ביקשתי לחכות. לא ביקשתי. אני, כן, אני בלידה הראשונה דווקא ירדו לי משפיר, זה אותו מקרה. והצטרכנו לקחת זירוז, אבל בלידה הזו לא ביקשתי כלום, זה התקדם טבעי. אני כאילו נבהלתי שזה ממש קרה ב-12 בול, כאילו היא נולדה בתאריך יום הולדת שלי גם. אוי, זו מתנת יום הולדת. אני והיא... כן, אנחנו נחגוג, אני והיא כל שנה אותו יום הולדת. נהדר, זה כן. מאוד חוסך, אני חייב להגיד. שתי מהולדת באותו יום במשפחה. תגידו, שמות יש כבר? אתם יכולות ככה לשתף אותנו באפשרויות? אנחנו עדיין מתלבטים. בין מה למה? גם אני. תני לי לעזור. אנחנו... תני לנו לעזור. לא, אני לא יכולה אפילו לגלות. אהה. ההתלבטות היא בין ענבל לאיב. ענבל לאיב. שתיים שמות יפים, התלבטות קלה. מה אצלך סחר? בין מה למה התלבטות? או שיש כבר שם? גם אני מאוד מתלבטת. אני... הבעל שלי הוא כאילו אוהב השם פרח, שזה שמחה. כן, אני מתלבטת. יש לי כמה, אני לא... זה רשימה. שמחה זה נהדר. נחשב, כן. אוקיי, עכשיו שאלה כבדה לסיום. ילדות שזה אתה נולדו שנה חדשה, שמה בפנים בלב, מה התקווה שלכן בשביל שתי הבנות? שיהיו מאושרות. שיהיו? כן. מאושרות ובריאות. מאושרות, באלף. סחר, הכי חשוב. איך זה אצלך? כן. כן, אני גם, אני מקווה כל טוב לתינוקת שלי ולבן שלי, טארק, הבכור, שתהיה לנו שנה כולה בריאות, אהבה, סגסוג, השגה של המון הצלחות, כל טוב, פשוט מאוד. אמן, שתהיה שנה טובה. תודה רבה לשתכן, חנה ססון. סחר דרובי, תודה רבה. תודה. הפסקה קצרה ואחריה העקיצה של עיריית תל אביב כלפי אחותה הירושלמית בפייסבוק רגע לפני השנה החדשה הביאה לשלל תגובות משעשעות, הפכה לוויראלית ברשת. נפגיש פה בין שתי הערים, בין העירה והכרה. וגם הערב הופעת בחורה של הצ'ייסרית מיכל שרון במרדף, מיד היא תהיה איתנו צ'ייסרית חדשה למרדף. תחזית, מיד חוזרת. התחזית בחסות ביג אלקטריק, משווקת מכונת הכביסה קנדי ביאנקה, 10 קילוגרם ושליטה בווי-פיי. קנדי.
התחזית בחסות. ביג אלקטריק משווקת מכונת הכביסה קנדי ביאנקה, 10 קילוגרם ושליטה בווי-פיי. קנדי. אנחנו כאן, וגם כאן, וכאן. ועכשיו אנחנו כאן. העונה החדשה כבר כאן. יצירתית כאן, יש דרמות חזקות, סוחפות, מרגשות. כאן יש תוכניות מקוריות, ישראליות, מצחיקות. וואו. כאן יש תוכניות חכמות, מהגירות. מה אתה נמעל בי? ואירוע אחד גדול במיוחד, שיקרה רק כאן. אירוויזיון 2019. העונה החדשה כבר כאן. עשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בתל אביב, נשואה עם שתי בנות. תראי, הבאנו לך אורחים. ערב טוב. להשתעשע בהם. היא לא נחמדה. תהנו כל זמן שזה נמשך. המכתב, פרק הבכורה של הצ'ייסרית. מיד אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אנחנו היינו שפוטים שלה. Blessed by the popcorn. טיול אחרי צבא. מחר, אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. רחל ויוני ירושלמי עלו על טיסה מאמן לבונוס איירס. They are going on a boat to Malta. אז למה ברגמן שותק? כי את הפחדת אותו. שקט בבית המשפט. את הצהרת נגדו, את תבטלי את ההצהרה נגדו. פמטה, ראשון אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ערב ערב, זה התחיל רגע לפני השנה החדשה בפוסט שנון של עיריית תל אביב ובו תיוג של עיריית ירושלים. היי, עיריית ירושלים, ערה? זה המשיך בתשובה של עיריית ירושלים. מה קרה? קצת קר אז נזכרת בי, והפך במרוצת הלילה והיום לאחד הפוסטים הוויראליים ביותר בשנים האחרונות. מיד נארח פה את שתי הערים, הערה והקרה, אחרשית שלום כתבתנו שירה הדס נקר. שירה שלום, כמה ויראלי היה הוויראלי הזה? שלום, כן, אז הפוסט הזה הפך לוויראלי בטירוף. יש כבר כרגע איזה 50,000 תגובות. וואו. כן, אלפי שיתופים, עשרות אלפי לייקים ואנשים שאוהבים את הדבר הזה. וגם לא מעט חברות ועיריות אחרות מהרו לקפוץ על העגל. סוגת הציעו לעיריות לארגן להם איזה מנץ' לילי, ככה לארגן להם ארוחה. ועיריית סדרות כתבה, מה, כבר 2019, אנחנו רק יצאנו מהממד. חמד. כן. בתעשייה האווירית אמרו שהם דווקא יתרו סימני עירות ככה בירושלים. אני יכולה להגיד לך שאני ביליתי אתמול בעיר, אז אולי אלה הסימנים. מדובר בזה, כן. ודור אקס גם כן הגיבו בטון הומוריסטי, כתבו עיריות יקרות, אנחנו מקווים שנזהרתן, כי אם לא, עלולה לצאת לכן פתח תקווה. אאוץ, אאוץ. כן, כואב. בתנועה הקיבוצית כתבו שהם חוזרים כרגע רק מחליבת בוקר, אם הם פספסו משהו, וזקה, אפשר להגיד, הרגו את הערב, כתבו, הגענו אחרונים כרגיל, אם צריך לאסוף מישהו, דברו איתנו. גם חברת חשמל הגיבו, תפסתם אותי רוקדת על עמוד, מסיימת לחבר פה מישהו וחוזרת אליכם. ממש הצטרפו לחגיגה הזאת הרבה הרבה מאוד אנשים. לא היה בעל חשבון. להגיד שבכל הרשויות והעיריות האלה יש אנשים שמשלמים להם כדי לעשות צחוקים בפייסבוק בזמן שכולנו בילינו. יפה, שירה הדס נקר, הרבה תודה. ועכשיו, בפגישת פסגה, כאן אצלנו בערב ערב, הערה והכרה, שלום לירושלים ושלום לתל אביב. אהלן. מרים סלע, הסושל של ירושלים, ורועי כהן מהסושל של תל אביב, שלום שתכם. נכון מאוד. אל תגידו לי שהעסק הזה לא היה מתוכנן. האמת שאני לא רק שלא המתוכנן, אני נזהרתי לא לעשות תזמון מראש לפוסט כדי שזה לא ידלוף חס וחלילה, וננזפתי בהתאם. מרים נזפה בי באחת וחצי בלילה שאני לא
שאני הולך להרוג אותו. בדיוק. אתם מדבר על ההיכרות שלכם, אבל אני לא מבין, כלומר, בישלתם את זה, מה, השבוע לפני הסילבסטר? זה מה שאתה אומר לי, רואי? לא, אתמול היה... אתמול ישבנו החבר'ה של הסושל של עיריית תל אביב, וחשבנו מה יהיה נחמד לעשות לכבוד הסילבסטר. כן. ואז צף הרעיון, אנחנו אוהבים את עיריית ירושלים, ואמרנו אולי נבדוק לשלומם, אתה יודע, לקראת חצות, שהעניינים מתחממים, נבדוק מה קורה שם. נכון, והדרך לבדוק זה לשאול אם הם ערות, ערה. ואז מרים רואה בעצמה את זה? את היית אמורה להיות לחגוג בירושלים, נכון? אני הייתי אמורה לחגוג. ברם. אבל אתה יודע, מה עושות העיריות בלילות? כנראה בפייסבוק. אוקיי. כן, אנחנו רואים את הפוסט של עיריית תל אביב. ובהתאם לאקסיט נותנים לתגובה שלנו להשתהות. שחקות הקשה להשגה. לא ענות מיד. וכן, במגיבות את התגובה שהגבנו, שבעצם תל אביב נזכרת בנו רק כשקר לה. זה היה משעשע מלכתחילה, אבל בואו נראה את שניכם, מה שקרה אחר כך היה דבר מטורף, שיכול להיות שלוקח את מה הוויראלי של ה... עשור? תגידו אתם, אתם מבינים בזה. רואי. מה, סליחה? לגבי התגובות, זה היה מעבר לכל תקווה וציפייה. ברור, נכון? לא ראינו את זה מגיע. לפני כמה חודשים היה איזה פעילות עירונית שרצינו לקדם ונתנו לילד להשתלט על עמוד העירייה, כביכול. כן. ואז באו מלא מותגים לבקר, ונראה לי הפעם הם פשוט ראו שעיריית ירושלים הביאו פצצה והצטרפו גם. ואז כן, תשמע, זה כיף, כל המרבה הרי זה משובח, זה ברוכים הבאים, זה מכובד. מה הצחיק אותך במיוחד? אולי מיריים תגיד מה הצחיק אותך במיוחד מכל התגובות? טוב, התגובה של זקה הייתה התגובה בעיניי המוצלחת ביותר. גם הגבנו להם שאנחנו ליטרלי מתה. מה זה היה? מה גם זקה כתבו? כתבו, הגענו אחרונים, את מי צריך לאסוף. אוקיי, וגם דורקס כמובן די משעשע עם החשש שתצא פתח תקווה מהיחסים האלה. נכון. נכון? מהנקודות. אוקיי, אבל עיריית ירושלים לוקחים בענק. לפי אם אני צריך לתת את הכל שלנו, זה הולך לעיריית ירושלים. היה קצת קר. זה ברור, רואי. עכשיו השאלה, האם הכל התחיל מהדבר הבא? איתי זבולון, הנה. איך היה לך השבוע חיפה? לא יודעת. הרגשתי לא השבוע. ריקה. נטושה. שום דבר לא קורה, שום דבר לא זז. אני כאילו חיה, אבל מרגישה מתה. כל הזמן מבטיחה לעצמי שהנה, משהו עומד לקרות. אבל יודעת שזה רק רעיון. שוב פגשת את תל אביב? לא. זה קשור? טוב, זאת אחת הפרסומות הגאוניות. בכבוד. טוב, אני יכולה להגיד שיש בינינו מה שאני קוראת לה תחרות מפרה. כן. אנחנו שני יריבים ראויים, יריבות ראויות, והתחרות היא הכי באהבה ובכיף. עכשיו, חוץ מלהיות יותר שנונים זה מזה, מה זה נותן, רואי, אם אתה יכול להסביר לי? בסופו של דבר, זה גורם לאנשים לשלם ארנונה יותר? לא, אבל... לא, כי מריח חלוקה עליך, נכון? היריבות עצמה, זה ברור שזה לא... זה בשביל הכיף. זה כולם מרוויחים את זה, ומחדדים את הערך, את העניין של... את האופי של העירייה החוצה. הנוכחות בדיגיטל זה כדי להנגיש לתושבים. זה רגע שרואים שהעירייה הוא לא גוף בירוקרטי שאי אפשר לפנות אליו, ושיש לו אופי וסוג של פנים, אז אתה בעצם בא לקראת התושבים. מרים? כן, אנחנו גם אומרים שבעצם אנחנו רוצים להוכיח שמי שיושב מאחורי העמודים האלה, מי שיושב בעירייה, אלו בני אדם. ולא פקידים אפורים ולא שחקו דוגבה. כן, ושמתנסחים כמו שמתנסחים, וכמובן שזה משרת את הקשב הציבורי לדברים אפורים יותר כמו ארנונה. אבל אני חושבת שכאן הדברים האלה מצליחים דווקא בגלל שזה משהו שאתה לא מצפה ממנו. מגוף ציבורי, כמו עיריית ירושלים, עיריית תל אביב. עכשיו סקופ לסיום, בואו נראה את שניכם. שניכם מכירים, בין היתר, בגלל שרואי הוא בכלל ירושלמי במקור. נכון, רואי? תודה. מבשרת ציון, זה כמו ירושלים, אבל קצת... קצת פחות.
הבנתי. זה וואנאבי. נווה אביבים של ירושלים. רועי היקר, תל אביב, מרים, עירה, ירושלים. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. וכעת, נא להכיר הצ'ייסרית החדשה, מיכל שרון, חובבת טריוויה שזכתה בלא מעט שעשועני ידע כללי, מצטרפת הערב למרדף בתפקיד הבכיר של צ'ייסרית. הנה סצנת הכניסה. אני מתרגש, כי הגיע הזמן להציג את הצ'ייסרית החדשה של המרדף. טוב לך. ערב טוב. מי את? מה את? אני מיכל, גר בתל אביב. בדי ג'וב אני עורכת הגרפית של שבועון לאישה. או. ואני מזמינה את כל מי שקורא לנו לטיפשה לבוא לפה ולהתמודד. כן. מולי. שלום לצ'ייסרית החדשה, מיכל שרון. היי, היי דובי. ההתרגשות הייתה הדדית? מאוד מרגש, כן. אחזור על השאלה, מי את? מה את? אם תוכלי להרחיב. כמו שאמרתי, אני מיכל, אני מתל אביב, אני נשואה, יש לי שתי בנות, אני עובדת בלאישה הרבה שנים, עורכת הגרפית, ובחלטורה בצד עושה פה ושם טריוויה. לא סתם. הדבר. רבת מעללים בתחום הטריוויה, אם תוכלי קצת להרחיב. כן, לאורך השנים, כבר לא מעט שנים, כבר בערך 20 שנה, אני חוטאת בזה. הוצאנו ספר, עשינו מדור בעיתון, אחר כך הייתי בכספת, אחר כך הייתי באחד נגד 100, ובסוף הגעתי למרדף. כמה כסף עשית בסך הכל עד הגיח למרדף מטריוויה? את יכולה לשתף אותנו בנתוני דוחות מס הכנסה שלך? זה היה בזמנים שחילקו פרסים גדולים, וזה היה עוד לפני שהיה מס על זכיות, אז כמה מאות אלפים. זה היה נהדר. יפה. נו, אז זה היה משהו קטן בדירה שאולי יום אחד תתני. כן, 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 זה עזר לנו מאוד כשעברנו בית, כן. תגידי איך הלכה העונה שצולמה כולה, נכון? העונה כולה צולמה, מבחינתי זאת הייתה הרפתקה נפלאה, חוויית חיים, צוות מדהים שעושה את התוכנית הזו, מתמודדים אחד אחד, חבל על הזמן, אנשים שיודעים הרבה ונחמדים גם, וזאת הייתה פשוט הרפתקה. הרפתקה נהדרת מבחינתי. איך זה עובד עם איתי הרמן? זה ברוטציה? זה ביחד? רוטציה. יהיו ספשלים? רוטציה. איתי עשה את רוב התוכנית. אני מתחילה בקטן, אני עושה כמה תוכניות, תשע תוכניות נדמה לי, וזה יהיה לסירוגין, הוא ואני. היה לכם מפגש קודם, נכון? זה היה בעונה הראשונה. ואתם תראו את הקטע שבו הוא... זורק אותי מכל המדרגות, כן, כן, הוא ניצח אותי במרדף ממש... נראה את הקטע. שלוש דקות והוא העיף אותי. נראה את הקטע, בוא נראה את הקטע. באיזו סדרה שיחקו יותר חברים מהחמישייה הקאמרית? מודה שלא ראיתי... עכשיו אני חושבת שצריך הבורגנים, כי היו חמישה וחמישה זוגות. הבורגנים! הבורגנים, מיכל. עכשיו אני מצטערת שאני לא רואה טלוויזיה. עכשיו אני מצטערת שאת לא רואה טלוויזיה. ב-90s. ב-90s. מיכל, זה לא הספיק כמעט, נתפס, היית מעולה, תנו לה מחיאות כפיים. תודה. כן, זה... מה שלי חשוב להגיד ש60,000, הסכום הזה שידו אמר, הסכום הזה, זה היה השיא של התוכנית. אני שברתי להם את השיא, לכן נהייתי צ'ייסרית אחר כך. איך נהיים צ'ייסרים? אם הורים חושבים ככה קדימה, מה לעשות שהילדים שלהם יום אחד או ייקחו את כל הקופה או פשוט תהיו ילדים אינטליגנטים יותר? גוגל, לא מאחלת לילדים שההורים שלהם החליטו שהם יהיו צ'ייסרים שהם יהיו גדולים. אני חושבת שאתה נולד עם זה, עם התכונה הזאת של לאסוף המון המון פרטים קטנים. ומי שרוצה להיות צ'ייסר בגיל מבוגר, שיתחיל בגיל 3. את יודעת, את מעידן האנציקלופדיות, נכון? כן. כולנו. אני גדלתי אנציקלופדיות תרבות, אני הכי אהבתי, כי היו לה ציורים נורא יפים. אשכרה עברת על תרבות דף-דף עד שנהיית אינטליגנטית? דף-דף. אני לא חושבת שנהייתי עם זה אינטליגנטית, אבל אני הרבה זוכרת הרבה דברים משם. יפה. סך הכל, מה את אומרת על הפורמט? כי אני מבין שבארצות אחרות יש כמה צ'ייסרים, נכון? זה רק אצלנו. איתי שלט בכיפה עד היום. כן, פה בארץ בשתי עונות הראשונות היה רק איתי הרמן, ואני יודעת שהם חיפשו, הייתה פנייה בטלוויזיה, היו כל מיני פניות, וחיפשו ומצאו.
הרבה בהצלחה, מיכל שרון, המרדף הערב עם צ'ייסרית חדשה אחרי החדשות. תודה רבה. בהצלחה. אנחנו סיימנו ערב מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, באתר, באפליקציה. אפשר לפנות גם אל הקו האדום של כאן חדשות. יש מספר, תנו לנו את הטיפים שלכם. לעדכונים שוטפים, כאן חדשות בטוויטר, ב-8 חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ', עוד מעט העולם היום עם מואב ורדי, אבל כעת מהדורת 7, שלום מיכל קייזר.